the sky. אז עכשיו אנחנו הולכים לקנות את And we'll be watching stars come up. בוא נקנה לו, הפעם נקנה לו את זה. רגע, ובלי איגים, בוא נקנה אולי בלי איגים. מה אתם אומרים? כאן הרגע יהיה לנו את הבליגים, אבל לא נורא. אין בלי הכל בכלל, לא התכוונו. אנחנו עכשיו בואו נשחק. חברים, בבקשה תירשמו לערוץ. אני רוצה להגיע מהלייקים. אבל זה לא מסורה, מה? זה לא מסורה. מה? למה אתה לא זז? רגע, אין כל כך אינטרנט. אבל בסדר. בואי חברים, בואו נהרוג אותו, חברים. מה? רגע, מה? אז בואי נקרא משחקים, כן. נכון. Samurai slash! Only my heart is stronger than my blade. וואי, נקודה לסיטה. Loyalty and duty. אין לי אינטרנט. אין לי אינטרנט. לא, לא צריך. חברים, רגע, Calme-toi. You can't resist my charm. ובוא נקנה. אני לא יודע מה זה הקצר. קצר, סלע. בוא נשחק את המשחק רגיל. כן, קרב סולו. אבל אני רוצה... אוקיי. אתה יכול... אז בוא נשחק. Let the carnival of carnage begin. ביי. כן, אולי כבר בוא נעבור את הפלמה. כן. כן, קצת טוב, אבל רגע, אין כל כך אינטרנט, חברים, אז כדאי להתחבר. אם לא יהיה לנו אינטרנט, לפחות יהיה לנו קשה כל כך מהר. הוא יכול להתחרט עכשיו, ואז הוא יכול לחזור. כאילו, להתחדש. לא, חברים, אין לי אינטרנט, רגע. אין לי אינטרנט, חברים.
לא, לא עוד קצת, עוד הרבה. בוא נקנה אותו, מה אתם אומרים? כן, עוד חודש נסיים. כן, מסכינה, גם בוא, הוא יפה. כן, הוא יפה כזה. כן, ותשחק איתו. גם הוא. ככה. אבל בוא נעשה אותו. קודם חברים, בוא ננסה לשמות אולי את פייק. וזה מתאים, כן. התיבה 1000 קרדיטים. כן. אני אנסה. סקין לסל. חברים. אלו חברים, לא נבזבז. אבל אולי... רגע. כן, בוא נשחק רמה... בוא נסדריג אותו רמה איך קוראים לו? לא יודע... לא נתנה, לא רוצים להפריע. כן, לכולם זה האוטו של הכוכב. הנה כותלנו שבר חיים פה. כן, נשתדל, הנה. נשתדל. אני... וואו, מי ניצח? ממש מוריטיב. רגע, לא נורא חברים, 15 גביעים. 15 גביעים, חברים, זה לא נורא. כן. היום הולכים לקנות סקי מטורף, פייקה סקי. גם בוא נקנה אולי את הברר. לא, אתם יודעים עוד סקין אחרון. לא, לא תפסה. לא, את זאתי. את זה. גם אני, אבל נתחיל מזה. קנינו את ברלי. הוא לא כזה טוב. קנינו את זה שיהיה. הרי להשיג. אמרתי את זה מקודם. El primo! רגע, בוא נקנה. Oh, I won't bite. I am the drama! כן, כן. אם אתה חושב... Breathe! כן, בוא נקרא את הרמה אחת. כן, אני יודע סקין. אבל אולי נעבור על המדורג. אני משחק עם אנג'לו, אני קונה לו את הסקין הענבים. Oh, breathe in the... I am the drama! כן? Giving Cupid corn! אז זה קצת יקר, אבל לא צריך לקנות את השני, ולכן המשחק נעבור למדורג. אוקיי? חברים. I am the drama! אחר כך בזה, במדורג, רוצה לסדרג אותו רמה 11 נראה לי. הוא רמה 11? לא. אז כי צריך לסדרג אותו שיהיה במדורג. טוב, לא נורא. כן. A
looking for a snack. רגע, לא. מי אמר ספייק? אבל לא, קודם בוא נתחיל מהברזייה. ואז אנחנו נתחיל מהקקי, ואחרי הקקי נתחיל ממנו, כי הוא הכי מפורט. אבל במטורף. פה נראה לי. אמרנו להתחיל מהברזייה. רגע, טוב לנו. כן, את ספייק. לא. רגע, לא. כן, רק כן. וואי. צר לי לא. כאילו יש לי אותה במדורה, כי יש לי אותה במדורה. רגע, רק שקיט לא יתחבא פה, אני מקווה. כי אני לא רואה את קיט. וואי, לא. אתה רואה את החובת הזה? כן, אני יודע. אוי לי, חזק. לא. הוא מצחיק, אבל חזק. לא מצחיק. כאילו לא כולם. רק אתה מצחיק. בוא נערוב לו את זה מה. יאללה חברים. אנחנו מובילים. כן, בואו ננסה לנצח את המשחק הזה, אני לא מקווה שאין פה מחברים מישהו. בואו ננסה להרוג את מי זאת מנדי. אוי לא, אני עומד למקווים. אוקיי, פייפר לא, נגד ספייק הקקי ושנדי. לא סנדי. איך קוראים לה? לא סנדי, מי זאת סנדי? סנדי, אני לא שמעתי סנדי. איך קוראים? מנדי. משהו כזה. אם אנחנו מנצחים כן. טוב, לא נורא רץ. עכשיו, אוי, לכם. אז בוא נשחק עם מישהו אחר. צ'רלי? צ'רלי. בלי צ'רלי. לא, טוב? טוב, נו. רק הוא לא מדהים. וואי, יש לו את כולם במדורג, אבל גם אני יכול לקנות את כולם, ולעשות אותם שכולם במדורג, אבל לא. רגע, תראה. אחר נסות את זה אח שלי, אבל בסך. אוקיי? יריק, וואי. לא. טוב, לא נורא. בוא ננסה גם להפקיע להם. אבל נראה לי שאנחנו נראים את הסרטון, נראה לי כי זה די מבין. Obey the Zilla! Obey the rules! Time to make a stop! I'll dive, people stay alive! אני רק משחק חברים בקקי ואז עוברים להרים. רגע, אני ספייק קקי.
מדורג. בטעות החלפתי. לא. במדורג. אבל למה? כן, אבל כן. לא, עכשיו אני. כי זה לא היה מדורג. אני ספייק חבר. בוא. אתה מכיר באבל? באבל, אוקיי. כן. עם האפרצז, כן. יצר זהב, אבל נשתדל להרוג אותו. פעם הבאה נבחר יותר דקות. לא צריך. מישהו פה, אני לא יודעת, כי ראיתי לדוגמה אוי לי. למה דרכתי על הפצצה בניין? ככה הייתי לומד. אולי ליהלומים זה מי, כאילו עכשיו הוא בא לקחת יהלום, אז אני יוצר אותו, ואז הורגים אותו. אוי אוי. תראה, סגול וצהוב. יוצר. אבל לפחות לסגולי זה יעבור. גשר. יאללה, מקל בבל, תחבא. חברים, בוא נתקדם. אני סומר עליך בבל. אני מקווה. וואו. כי נשאר לו 2 מכות וצריך את בבל. Oh, you better bring it. איך? חברים. רגע, אני לוחץ עליו. לו. חדש. לו. אוקיי. רק בוא נקנה 1000. בוא נקנה גם נתיב. אני מקווה אולי לא. אוקיי, אבל בוא נראה לך מה הוא עושה. אתה יודע איזה אני אוהב. אני מספיק למה שאני אוהב. אני לא כזה מה שאני אוהב. אני את זה, אני לא, את זה. בוא נכנס 2 כי הוא ברול פה. זה חמוד גם. אתה רוצה אתה להתחיל ממנו? לא, אני רוצה להתחיל אבל? רגע, הוא רמה 11. הוא רמה 11. מה איזה כל שחקנים? למה? דווקא סמנתי רמה 1. כולם רמה 1. רציתי להגיד לו כן. רק סטכם עם הפרצה זה. חברים, הרי נשחק, אוקיי? רק שתדעו. אחר כך אני עובר. אני... רק באמת הרבה חברים, רק אתה עוצר אותם. בוא נתקדם. אני יכול למשימה מפריעה לי. אתה יכול להפיז את זה. משחק שנייה. אני עכשיו משחק שנייה לעזור.
חוזר להראל את שדה למטה. אוי, לא, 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 מה זה? תגידי, הזאת! אבל מי כמה... עכשיו מי הולכים לשחק? ברול פס, איזה עוד ברול פס ללופי? רוצה ברול פס? ברול פס? אולי זה לא. מה יש עוד? יש לו רק... כי תראה, ברול פס. כן, הוא טעים, בא לי לאכול אותו. חברים, בבקשה. אני אקנה אולי ככה רל. אוקיי. לא רק הורגים אותי סתם. לא, אני יודע מה הם רוצים. אני יודע מה הם רוצים, שאני אפתח להם את התיבה. אם לא, אז הם מתבגרים בי. אני לא מסתובבת לעצים, אבל בוא נברח על... אוי לא, אבל הנה מקס וריקו. לא! כן, משחק טוב. אם לא, אני טוב. תראה. מה, זה מוריד על חיים. קצת, וגם זה כזה מערבולת עוצר אותם כזה, מסתובב להם. כן, נכון. לא, אבל הם מסתובבים, כי זה מסתובב. כן, לא הם. אולי רק תקנה את מותרן משליע עוד. The spirits don't like it. בוא נקנה את מורטיז. לא, ואז אני יודע מה. לא, אני קנינו מורטיז. כי בא לי לקנות לה גם את הסקין. לא. אני הכי אוהבת את הכל אני הכי אוהב, כן, גם את הכל כן, אני זה יהיה אצלנו במדורג, בוא נסדר כן, אני יודע, יש לה עוד רבותים, אבל לא נעשה כל דבר אחד נראה לי אחרי המשחק הזה אני אומר לכם ביי אתם יודעים מה לא, אני רוצה לעשות לכם כיף הכי כיף בעולם תראו אותו Super Rick. Rick. חברים, בואו נפתח את האגבי תראו אותו ביוטיוב ואז תראו איזה טוב הוא אבל צודק. טוב, זה לא... כן, הנה. יש לנו... לא קניתי. אולי בוא נבזבז זה 100, לא יודע. אתה עושה שוקו מלך ואז יהיה לך לא צריך. נגיד להם בכל זאת אתם נותנים את זה בכל עם האמת כן אני לא יודע איך מתקינים את זה כן גם אני לא יודע זה ביום הולדת רק ביום הולדת
גם הביאו לי ביום הולדת, אתם יודעים, קנו לנו מיליון יענים בברול סטארס אמיתי, קנו לנו 2,000 עד שיצא מיליון, אתם יודעים? אבל אני לא אראה לכם את זה בסרטון הבא. תורים רגע תבוא לזה. בוא נשחק עם קרוב. Nice piece of work. כן, ברור. Nice piece of work. כן, הבנתי. לא, אין, אוקיי. Nice piece of work. Let's settle this game.